היום אני באה לפה. אני לא יודעת. אני רוצה אותך, כי אתה עכשיו, והוא יהיה לפני 12 שנה. והוא פה, עוד שורה אחת. איך אני אתחלק? אז בשנת 98 בלוויה של אוריאל, היה זה אלירז הצעיר ממנו בשנה שספד לו בשם המשפחה. היום מילאו את החלל שהותירו שני האחים ושתי האחיות שנותרו. אני רוצה לבקש ממך רק דבר אחד, אלוקים שבשמיים. זאת הפעם השלישית שאתה מנסה אותנו כמשפחה. זאת הפעם השלישית ב-20 שנים שאני חיה, שאני קוברת אבא, אח ועוד אח. אני מתחננת בפניך ומבקשת שתפסיק. שתפסיק, כי כבר הוכחנו לך שעמדנו בניסיונות הקודמים. שוב מתחברים אנו, משפחת פרט ומשפחת גולני. מאמצים אנו אתכם לליבנו, תמיד נהיה כאן בשבילכם. שלומית, האלמנה הטריה של אלירז, התקשתה לשאת דברים היום בהלוויה. אבל מאוחר יותר בבית היא הסכימה לספר על הלוחם שחי לצידה. אני חושבת שזה לא מקרה שהוא נהרג עכשיו, לפני חג פסח, חג הגאולה. זה כל כך מתאים לו, כי באמת הנשמה שלו הייתה הנשמה של שרצתה רק גאולה. אלירז הכיר את שלומית כשהתנדבה לסייע במפעל ההנצחה של אחיו אוריאל. ומתוך השכול פרחה אהבה גדולה, ונולדו להם 4 ילדים, האחרונה רק לפני 3 חודשים. אני רוצה להאמין ואני מאמינה שאלירז יהיה איתנו כל שנייה. אחרת אנחנו לא נוכל להמשיך בכלל. אבל אלירז לא הסתפק רק בילדיו. בשנים האחרונות הוא ממש אימץ באופן לא רשמי גם את ילדיו של שכנו, רב סרן רועי קליין זכרונו לברכה, שנהרג כשקפץ על רימון במלחמת לבנון השנייה. אלירז הוא לא היה בן אדם פרטי, הוא היה בן אדם של עם ישראל, הוא היה בן אדם של נתינה, הוא לא היה בן אדם שדואג לעצמו, אפילו לא רק למשפחה שלה, הוא היה בן אדם ששקוע על כולה, הוא רק רוצה לתת. מאז יום שישי בערב זרם המנחמים לבית משפחת פרץ לא פוסק, אלופים בצהל, בעבר ובהווה, והמון חברים. גם ראש הממשלה בא היום לחזק, אבל להפתעתו מצא משפחה שלמרות כל הכאב והאסונות שפקדו אותה, מתעקשת להמשיך לשמור על אופטימיות. שיהיה לכולם רק חג שמח, והרבה הרבה עוצמות לכל העם שלנו. היום הובא למנוחות גם סמל ראשון אילן סבייטקובסקי, בן 21, שנהרג באותה תקרית. בני משפחה וחברים ליוו אותו בדרכו האחרונה בבית העלמין בראשון לציון. הוא שרת בגדוד 12 של גולני והיה אמור להשתחרר מצהל בעוד כמה חודשים. והגיע גם לדברים שהיינו עושים ביחד, וגם לדברים שתכננו עוד לעשות בעתיד. בשבילי היית לא רק כך, אלא גם החבר הכי טוב וגיבור. למרות שאף לא אמרתי לך את זה. גיבור שהקריב את עצמו בשביל להגן על המדינה שלנו, על החברים ועל המשפחה שלו שכל כך אהב. רציתי רק להגיד לך שזכיתי במתנה, להיות אח של בן אדם מדהים כמוך, כל כך מלא בשמחת חיים, כל כך טוב לב, וכל כך אהוב על חבריו. החייל גיא אלמקייס, שנפצע קשה בחילופי האש ביום שישי... ועם דדון? חיים לוחמים אבל בדיוק בשביל זה אנחנו כאן, אתם החומה בין המחבלים ובין היישובים כאן. אשכנזי מתצפת מהגבול על מקום התקרית. הגולנצ'יק מספר אחת מספר ללוחמים שפיקד בעצמו על האח של אלירז פרץ, סגן אוריאל, שנהרג בלבנון ב-98, כאשר אשכנזי היה אלוף פיקוד צפון. עשיתם מה שאנחנו מצפים מכם, אומר הרמטכ"ל לגדוד 12 בכיסופים, מזהיר מפני ניסיונות לפיגועים נוספים על הגדר במהלך חג הפסח. אפשר להיות בחלק מהיישובים, שמעתי גם מאחרים, באמת בלא מעט מקרים חזר פה ביטחון לאנשים בזמן שאתם הייתם כאן, ובהחלט אני משוכנע שהם גם מעריכים את זה. שזה יש צה"ל, שזה יש לנו חטיבת גולני ואת גדוד 12. כל התחקירים מצביעים על כך שלמרות הטרגדיה, הכוח פעל בדיוק כפי שציפו ממנו. כוחות גולני מסביב לרצועה הונחו להגביר ערנות וכוננות במהלך חג הפסח. והרמטכ"ל הגיע לפני זמן קצר לבית משפחת פרץ בגבעת זאב להשתתף באבלה. אשכנזי נפגש עם האם השכולה מרים פרץ, כפי ששמענו בכתבה האחרונה
כמובן מח"ט גולני לשעבר אשכנזי סיפר שהוא בעבר פיקד על סגן אוריאל פרץ, זכרונו לברכה, האח הבכור שנהרג לפני 12 שנה בלבנון. נושאים אחרים הערב בחדשות ותחילה. האם הממשלה תהפוך את החלטתה בנושא הקברים בבית החולים ברזילי? רק נגד היהודים ועידה תוכלות הנה בערבית. כן, תמיד שמח אצל קדם. You're welcome, Jacob. It was a pleasure. ומכאן נעבור אל הליגה הערבית, ועוקב אחריה כמובן, פרשני הלינים ערבים, צבי יחזקאלי, ומה, איך אומרים, שמח בליגה הערבית? כן, תמיד שמח אצל קדאפי, וגם שמח ומפתיע לאורחים כמו הפלסטינים לדוגמה. אבו מאזן בא, כשירושלים על ראש שמחתו, כולם תקפו את ישראל, הכל היה בסדר, והנה ביום האחרון קרב גדול, ואפילו עימות מילולי, שהגיע גם לכללות מול אסד, ועל מה מדובר. בא אבו מאזן ואמר, הישראלים בונים התנחלויות בירושלים, בכה ובכה וכולם תמכו בו, ואז אמר אסד וקדאפי, הציר הניצי של הערבי, אמר, רגע, למה לא תלך להתנגדות חמושה, נתמוך בך ולך קדימה? ואז אבו מאזן כסוכנו של אובמה שם אומר, לא, אנחנו רוצים תהליך שלום, ואז מתחיל הוויכוח, אסד אומר לו, תהליך שלום לא יוביל לשום דבר, הפלסטינים יוצאים נזעמים מהוועידה הזו, אבו מאזן אומר, קדאפי הניח לי פה מוקש, מערב, מי יוצא מרוויח מכל הסיפור הזה? חמאס. חמאס אומר, הנה, אמרנו לכם, ההתנגדות עובדת רק נגד היהודים. בסופו של דבר, מה אנחנו מבינים פה? אנחנו רואים איך הערבים כבר הולכים להתנהג כשתהליך השלום ייקשל, אגב, אובמה ותוכניותיו, ואז לאן זה ילך? לאופציה הסורית, והנה אסד לא מתבייש ואומר, אתם, הפלסטינים שהולכים לתהליך שלום, תיקשלו. הנה. هل انتم عمليا لذلك نقول الذراع الاخر لتحرير الارض هو المقاوم اذا كان هناك طرف يريد ان يتحرك بعمليه السلام فعليه ان يتحرك بقرار ذاتي منه ويتحمل مسؤوليه النجاح ويتحمل مسؤوليه الفشل هذا هو موقفنا بشكل واضح شيء لك لبعد תודה רבה צבי יחזקאלי. בוא נקפוץ לארצות הברית אל גיל תמרי, כי הנשיא אובמה שאנחנו מזכירים כאן בדקות האחרונות מפתיע בביקור באפגניסטן. מה הוא מחפש שם, גיל? יעקב, לכתבים סיפרו שברק אובמה יהיה בקמפ דיוויד בסוף השבוע, בפועל הוא כבר... רגע ש... דיירי משקל... כסף זול. רדע כבר...